מכירים את זה? זה הסכן קופץ להגיד שלום? חמודי שלום לכם, שלום לכם. דודו, זה אתה? לא, זה השידור החוזר. אני בדיוק מנקה, אז... וזה הזמן ללמוד להיות אמא ירוקה. למשל, חומר אקולוגי יותר בריא וגם לוגי. הוא לא יודע לדבר רגיל? היי, פרי מבוסס, חלילה וחס. טוב, תודה. נמשיך ללמוד באתר. לשמור על בריאות הילדים זה לא דרמה. כללית מובילה את מגמת ההורות הירוקה כדי שתוכלו לשמור על חיים בריאים יותר. היכנסו לאתר. כל הטיפים שם כבר...